ערב טוב. פשוט, הרב הגאון, רבי יוסף רומנו, שליטה, אף על פי שאינו כאן, כבודו כאן. ממשיכים, בעזר השם, בהלכות חג החנוכה. יהי רצון, בזכות ובכוח התורה הקדושה. העולם ייתן שמירה מיוחדת, סיעתא דשמיא לכל החיילים, שיצליחו בכל משימותם. יחזירם כולם לביתם בריאים ושלמים, אמן. בגוף ובנפש. כשנתחיל, איזה וורט יפה. עכשיו שמעון ולוי, באו על שכם, ואמרו להם, תעשו ברית מילה, אחרי יום השלישי באותם כואבים. שואל מי ששואל, אם אתם כאלו חזקים, למה צריך לעשות להם ברית מילה? תבוא תרסס אותם, בלי ברית מילה. אומר, אם אתה תהרוג אותם, האום לא ייתן לך לתפקד. עשו להם ברית, עכשיו הם יהודים, האום לא מתערב. עכשיו אפשר להרוג אותם. זה הבדיחות באמת, כמו שאומרים. אבל בסדר, ברוך השם. אנחנו ממשיכים. קודשה בריחו איתנו. בוטחים באחד. ובעזרת השם, בפרט השבוע, רבותה, נכנסים לחג החנוכה. איזה השפעה, איזה סיעתא דשמיא יש בחג הזה. בפרט, רבים בעד מעטים, מושעים בעד צדיקים, תמימים בעד טהורים, וזדים בעד עוסקי תורתך. בעזרת השם יתברך, יהיה שמחה גדולה מאוד, וכל זה, כמו שאמרנו, חלילה שנחזור לשגרה. שבוע שעבר, אני לא רוצה להאריך בנושא, בואו נלמוד חג, חנוכה, כן. יום חמישי, קודשה ברכו זימן לי, אני אומר לכם, זה לא מובן. זה פשוט שליח ציבור אני. אומר לכם, שעה ומשהו לפני שאני יוצא, איך לא יודע, הזדמן לי חתם סופר. חתם סופר אומר, בדרושים, בקודשין י' ג', הוא אומר שבימים האלו של מה שעם ישראל עובר, אומר, אם תבקשו שלום, כך הוא כותב, אם יבקשו שלום, פירושו שדוחים את הגאולה. והשכינה ממשיכה להיות בגלות, והתורה בעפר, אתם רוצים שלום. אז אם יש שקט, אז פירושו שהגאולה לא בדרך. אומר, ואם תבקשו משיח, אז דעו לכם, אתם מבקשים מלחמה. כי מלחמות, מה שקראתי לכם פה לפני חודש, מלחמות התחלתה דגאולי. כך כותב החתם סופר. הוא אומר, השגרה פירושה להמשיך את הגלות עם כל הקושי הרוחני והגשמי שלנו ושל קודשה ברכו ששכינת בגלותה, והתורה בשפל וכל מה שאנחנו עוברים ושומעים ורואים. הוא אומר, דע לך, אתם רוצים שקט? זה המחיר. לכן הוא אומר שיש מלחמות, זה הזמן, וזה התנאי, וזה הדרך לגאולה השלמה. כך כותב החתם סופר. עומד מסביר את הפסוק, ומצאו רעות רבות וצרות, הדור האחרון. למה צרות זו לזו? אומר, הנה, מה שתתפלל אתה מסתבך. תתפלל לגאולה, פירוש שרוצה מלחמה. אתה רוצה שלום? קיבלת גלות. אז מה שתעשה תסתבך. ואז הישועה, זה משיח צדקנו. כך כותב רבותי החתם סופר. יש קושי והכל, אנחנו ככה מיום ליום מתמרינים, אתם רואים, לא פשוט לשמוע וכל יום וזה. באמת צריך כוחות, לא פשוט. הנה, לפני יומיים זה היה. אתמול זה, אתמול בבוקר או שלשום? 7 בבוקר, אני שומע, הייתי בצאתי עם האוטו, שומע ברדיו, אמרו שמות של אלו שהלכו על קידוש השם. אחד מהם, שער. התחלתי להתקשר לאנשים פה באזור. מה, זה קשור לנפתלי?
לא, זה לא ידעתי. כל יהודי, אבל שם במשפחה מה שעברה, גם הבת והנכדה. זה גם, זה שהלך ממש, הוא עצמו ירא שמיים, ובית של תורה, שמעתי אביו פה ביבנה, מגיע לשיעורים, ממש, יש יקר מאוד, כמו שאתה אומר. השם, השם יקום דמם. הצום והנחמה האמיתית, שיקומו בקרוב את חיית המתים, בעזרת השם, זה מה שישמח את המשפחות. איך אמרה, אמא אחת שמעתי אותה. אחרי הלוויה דיברו איתה. אז היא אמרה, היא לא דתיה. היא אמרה, אולי זה שמע לכם מוזר, כי מדברת עם כתבים חילונים, אז לא נעים לדבר בשפה הזאת. יעני לא נעים. הם יצרו מה נעים לומר, מה לא לומר. אבל היא מסכנה אומרת ככה. באמת, הנחמה שלי זה תחיית המתים בקרוב. לזה אני מחכה. אמרתי, ברוך השם, קיבלה את השכל. זה האמת. זה, רק זה הדבר היחיד, רבותיי. אין שום דבר אחר. אנחנו ממשיכים, בעזרת השם, ככה, בהלכות חג החנוכה. יש דבר אחד חשוב, שרבים רבים שואלים, וגם בטח יש לכם ידידים וכו', ונתחיל עם זה, שלא נשכח פשוט. יש עשרות אלפים שנמצאים בבתי מלון. כל הארץ. כל הארץ. דירות נמצאים באילת. ולא רק באילת. לא, את אומרת ירמון הנציב, יוצא מהשיעור, מישהו אומר לי, תשמע, אני מסדרות. אומרת, מה אתה עושה פה? אומר לו, אני כבר חודש במלון פה בירושלים. באנו לשמוע. חיים במלון כבר. ולפני כמה שבועות כבר הייתי במלונות, שאלו אותי, מה יהיה? אמרתי, טוב, שאתם לא שואלים על בדיקת חמץ. אז ככה שנה מעוברת גם. התחילו לצחוק. מה עושים בנר חנוכה? אז כל שנה מדברים לאלו שיוצאים לנפוש במלונות. אני אגיד הלכה למעשה, כן? דקה של תורה כל אחד יגיד משהו אחר, זה בסדר. אנחנו לא חלילה זה, אני אומר מה שיצא לנו. רבותיי, בית מלון, זה... כל משפחה שיש לה חדר, זה כמו דירה שלה שהיא סוחרת. וגם אני יודע על זה שכל הנופשים במלונות היום, הם לא משלמים. אבל זה לא קשור, המדינה משלמת עליהם. זה כמו אחד שמשלם על הבן שלו שכירות, זה לא רלוונטי. זה שונה מקבוצה שלקחו איזה מתחם לשבת למשל. שזה שוטפין שהם לקחו את זה, אז זה משהו אחר כבר. אבל מלון, כל משפחה יש לה חדר עכשיו. מה זה מלון? זה דירה שהיא עובדת בצורה כזו. חדר שינה הוא פרטי לכל משפחה. הסלון, סלון כללי לכל הדירות. שהם אפילו מקומות שמזכירים דירות מגורים, לא מלון שנותן לך מצעים והכל. ויש לובי משותף לכולם. אתה רוצה לשבת לכוס קפה, יש לובי. אין סלון, חדר קטן, איפה תהיה? הסלון של המלון זה הלובי. עכשיו, אם זה כך, אז זה כל אחד, זה הבית שלו. בית שלך, תדליק נר חנוכה. עכשיו, הסלון משותף. נכון, אז אני מבין. בסדר, יש פה חלק שותפות, אם ישתתפו כולם, ובאמת מה זה ישתתפו כולם? לא צריך לתת כל אחד כסף. דרך כלל המלון מביא שמן, או אם אחד פרטי הלך כאן לשמן, שהוא יזכה לכולם. אבל אם רוצים, וככה אני ממליץ, שככה כל אחד יעשה את המצווה בעצמו, וימשיך את המנהג ואת הכל והרגשה טובה, כל אחד יביא חנוכיה לבית המלון. אין לך, לא הבאת איתך מהבית, כנס לסופר, תקנה ב-19.90. חנוכיה ברזל, תביא שמן זית, ויש שולחנות בלובי שהמלון מקצה אותם, יהיו שם 200 חנוכיות. וניכרים החנוכיות. זה לא איזה נראה עכשיו איזה ארון של הדלקת נרות של איזה קבר של צדיק. עושים בפרש טיפה, כמו בישיבות. תראה לישיבות של אשכנזים, אתה רואה שם ספריות, ישיבות של 600-700 בחורים רבותיי. מדליקים 700 חנוכיות. בטח, כל הישיבות אשכנזיות. וגם הרבה ספרדיות, שמורים לתלמידים להדליק, חלקם עם ברכה, חלקם בלי ברכה. גם חם עובדיה כותב בחור ישיבה, אם הוא רוצה להדליק, רשאי בלי ברכה. הוא רוצה. אתה רואה שם ספריות שלמות, אתה רואה מלא חנוכיות, ניכר חנוכיות. זה לא איזה סדרה של זה, יש טיפה הפרש, כמו אתה מזהה פה משהו. ידליקו כל אחד עם ברכה. להדליק בחדר, ואני אומר את זה גם על צימר, רבותיי.
צימר יותר קל. למה? צימר תשאל. יצאת על איזה שבת עכשיו, שבת חתן, איזה משהו, איפה? עושים את זה בישיבה. מה אתה חושב שמסכימים? יש הרבה ישיבות שלא מסכימים לבחורים להדליק נורות שבת בחדרים. היו סיפורים, השם ישמור, שחדרים עלו באש בר מינה. לא מסכימים. ומי שהיום הולך לבית מלון, בית מלון, מה שאומר לכם, זה פשוט ברזל בעיני הדבר הזה. אין אפילו צד שני. בהלכה אפשר לשמוע צד שני, אני לא מבין צד שני. ומשמיעים לי לפעמים הקלטות של פלוני ופלוני, אני אומר לכם את האמת, אני לא מבין באיזה ביטחון מדברים. לפחות תרים טלפון, תבדוק. אני אומר לכם, חרשתי את הבירור הזה. תרים אותם טלפון. קשרו לרשת מלונות פטלין, אתה עבדת איתם, שנים, נכון? הנה, איפה הם יושבים? באשדוד המשרדים? תרימו שם למשרדים. שלום, שם זה הראשי. שלום, אני עורך איפה, תזרוק לו איפה שאתה רוצה. נהריה, טבריה, אילת, ים המלח. אגיד לך, חד משמעית, יש איסור מוחלט להדליק חנוכיות בחדרים. אני אשים ויטרינה, מה אתה אומר? לא. אני יש שומר חצי שעה יחבא אותה? לא. יש מתחכמים, אומר, תדליק במרפסת של המלון עם ויטרינה. גם זה הם לא מסכימים. ובכבאות ישראל, יש הוראה ברורה למלונות שלא ידליקו בחדרים. וזה לא רק זה, זה מסבר גם את הביטוח, תדעו לכם. אם יוודע שנתנו הסכמה, הם מסתפחים עם כל הפוליסה שלהם. אם יקרה משהו, הביטוח אומר, אתה דפקת אותי, אתה פשעת, אני לא מוכן לבטח אותך. סיפרתי לכם בעבר, נחזור על זה, במילה אחת, לפני שנים, הלכו ברדיו, שכרו מלון בירושלים, זה היה בכביש מספר אחד שם, קוראים לזה לאונרדו, אם אני לא טועה. אולי 700 איש היו. איך? גם פטל, הנה, ידעת. זה היה שם, אני אומר לכם, זה לא יום, יום שישי אנשים התקשרו, אם אפשר להשיג איזה פינה, כאילו אין איפה, כאילו אנשים זרוקים ברחוב, אני כמה צחקתי אותו יום שישי. אז אמרתי לזה, אומר, איפה? במטבח אם הוא רוצה לשים אותו. היה מפוצץ ברמות שאי אפשר להסביר. מלון מפוצץ. הייתה עבודה קשה מאוד שם. אני באתי מיום חמישי, עד מוצאי שבת, לך תדרוש עכשיו פרשת שבוע במלון כזה, בחדר אוכל. מי ישמע אותך בכלל? אתה עומד על כיסא, על כיסא. היה מפוצץ. ואז אני אמרתי לרדיו, אתם רוצים שאני אבוא? ממה נתנו לי תמורה? התמורה שאתה מקבל, אתה ואשתך וילדים נופשים, בחינם. תזה, הם נופשים, אבל מה אני מקבל? באמת אני מוכן לעבוד בשבילהם. באמת נקרעתי אותה שזה. נקרעתי, יצאתי בבוקר בשחרית לתפילה, לא ראיתי פני החדר עד אחרי הבדלה. אני אומר לכם ברצינות. השיעורים ושאלות. אנשים עצמיים לתורה, גם באים למלון, באים לתורה. ואז אני אמרתי לרדיו, תקשיב, אני מוכן בתנאי, שאני רוצה להדליק חנוכיה בחדר. אמר מי שאמר ברדיו, אל תדאג, אני מסדר לך את זה, מה השאלה בכלל? אנחנו קונים מהם 700 מקומות, איך לא יתנו דבר כזה? מה קורה, הסתדר העניין? כן, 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 הכל, סמוך על סמוך, אתם יודעים. אני אגבל לטוב ירושלים ביום ה-50, עם כל המשפחה, עם המזוודה, בא עם החנוכיה, שמן זית, עם כל הציוד, אתם יודעים. נכנס, דבר ראשון הולך לקבלה, שלום, מי פה אחראי? אני הרב של הקבוצה. השלום, כן, דובר בך. מה דובר בי? שאתה רצית להדליק פה חנוכיה. כל הזמן דיברו על זה, נו, ומה ברוך השם? מחכה, אני אקרא למנהל. בא המנהל, שלום וברכה. לא אמרו לך? אין אישור בשום פנים ואופן. תראו, מה? אמרו לי, לא אמרו לך, אני אגיד לך מה נאמר. אמר הבעלים של רשת, פטל, אתה אומר. אמר, שיבטלו את כל הנופש, אני מוכן, רק שהוא לא ידליק את החנוכיה. ואיך אתה, ואיך אפשר להגיד לאנשים, תדליקו ותיזהרו ותיזהרו. מי שמדליק שידע, שלוש עבירות לקח לעצמו. עבר על גזל, ברכה לבטלה, ומצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, וממילא גם לא קיים את הנר חנוכה. ואני מסופק, מי שידליק הנרות שבת בחדר, אני מסופק בזה, אני לא אומר שתגידו שאמרתי למעשה. מסופק אם צריך לקנוס אותה כל חיה להוסיף נר מדין אחד שלא ידליק נר חנוכה. כי... מה אמרתי? נר שבת, מכילה. אישה שהדליקה נרות שבת, נר שבת בחדר, ושמרה ויושבת משגיחה שמה, אני מסופק אם צריך לקנוס אותה כל ימיה כדין מי שלא ידליקה נרות שבת. כי מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה ולא עלתה לו. פוסק הגאון רב חיים קניבסקי, וזה פשוט, פשוט, שמי שקרא שתיים מקרא ואחד תרגום בחזרת העמידה, לא עלה לו אותה פרשה שיקרא עוד פעם. אז ראיתי שרב חיים כך אומר, ושמחתי מאוד, כי בכללים שמצווה באה בעבירה, אינה מצווה, לא קראת.
הוא מקרא את כל הפרשה, וישלח מסכן עד שגמר אותה, הוא כבר השתגע. מתי קרה? בחזרת השץ. מצווה הבאה בעבירה. אינה מצווה, לא קיימת, תחזור ותקרא את הפרשה עוד פעם. מחילה? חזרת העמידה אני מדבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדור. לכן ידליקו בלובי, פתרנו את הבעיה. איך? מה עשיתי? דלקתי בלובי. כן, דלקתי בלובי. נצא ידליק בחדר, אבל לא הסכימו, לא שום דבר, אז דלקתי בלובי. כל אחד ואיך לעצמו, מי שלא רוצה את זה, אז יש אחד שהוא נציג, מי הנציג? אתם תקבעו כל המשתתפים במלון, והוא עומד שם, אומר רבותיי, לשם ייחוד, בשביל תמורה ורבותיי, יודעים מה לענות, כן? שמיים, אחד הלך, ספרדי אחד בשטיב לך בביתר, בעומר מסכן, אף אחד לא רוצה לעלות. אז עלה, לא רוצים, אני אעלה. הגיע לעומר, פשוט מוריי ורבותיי, כולם חסידים ווזבוזים לא עונים. הוא חשב זה דאורייתא, חזר עוד פעם. פשוט מוריי ורבותיי, שקט, דופק, אחד אשכנזי לא ידע מה לענות, אמר לו, לחיים. למה אתה לא צוחק? איתך. הלו, אז זה נרדם זה. הלאה. דלקה בבית כנסת. אומר מרן, בתף רשע עין אלף סיב זין. בבית הכנסת מניחו בכותל דרום או בדרום המנורה ומסדרן ממזרח למערב. ומדליקין ומברכים בבית הכנסת. משום פרסומי ניסה. יש כמה טעמים בראשונים. למה מדליקים מבית הכנסת? זה ההלכה, מדליקים מבית הכנסת. מה זה כותל דרום? כותל דרום זה לא מה שחושבים שאם אתה מתפלל לפה, אז ימינה זה דרום. אנחנו לא מתפללים למזרח. יש מקומות בארץ המתפלל לפה ולפעמים לפה, תלוי, מתפללים לכיוון בית המקדש, כיוון ירושלים. וזה לשים לב גם בנענועים של ארבעת המינים אותו דבר. לא יגיד, אדוני, הנה, דרום, צפון, מזרח, מה, למת המערב, והוא לא... פה, דרום, לא נכון. בודקים פעם אחת עם מצפן, לא תמיד בתי כנסת בונים, מה זה בונים? קיבלו לך גג של גן ילדים, אומר, העירייה תבנה פה בית כנסת, אז הוא בונה לפי המיקום. איך מתאים? איכל פה. אבל עמידה לא עושים לשם בכלל. יכול להיות בתי כנסת, אם תבדקו פעם אחת, האיכל לפה, וכולם מתפללים לפה בכלל. הנה, פה תהילות יוסף ביבנה הירוקה, היינו שבת. אהרון קודש פה, ומתפללים לפה. אני לא בדקתי, ראיתי את הרב, ורוב הציבור שראיתי שיודעים, ככה מתפללים, וזה כנראה בדקו את הכיוון. אז דרום, המנורה צריכה להיות בכותל דרום. איך היא עומדת בכותל דרום? יש הבדל בין הספרדים לאשכנזים. לספרדים, היא עומדת בצד דרום, והמדליק עומד פניו לדרום, וגבו לצפון. ניתן דוגמה, נגיד פה זה המזרח, נגיד, מזרח פה, צפון, דרום, מזרח, מערב. איך? אז הדרום שם, אז אנחנו נשים אותה ליד הספרייה שם, ואני, אם אני מדליק, אני עומד ככה, פנים שלי לדרום, אגב שלי לצפון. מדליקים משמאל לימין, נמצא מדליק ממזרח למערב. לאשכנזים, לא ככה. אשכנזים צריך להיות בכותל דרום. אבל העומד צריך להיות גבו לדרום ופניו לצפון. לכן אשכנזים לעולם לא ישימו את החנוכיה צמוד לקיר. הם יקחו שולחן אחורה, קצת, ואז המדליק ייכנס בין החנוכיה לקיר, ואז מה זה משמאל לימין? הפוך. ממערב לכיוון מזרח. עכשיו, איך? ככה. לא, לא. דרום ממזרח למערב, ככה מניחים אותה. יש מנהגים, מה שתרצה תמצא, אל תדאג. זה הסדר. עכשיו, בבית כנסת, יש אנשים מכבדים אותם, הם בורחים. זה טעות. מכבדים אותך, עד רבה. מי שמבין טוב, בני תורה, מוכרים את ההדלקה. מה מוכרים? יש כסף, מאיפה יביאו? אז מוכרים דפי גמרא. מוכרים דפי גמרא, מוכרים פרקים, מוכרים מסכתות.
ונלחמים על זה. מי יזכה לקחת הברכה? בא מלאים שהוא קח, לא, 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 מה לא? לקחת, מקסימום אתה מדליק בבית לבד, אז שחיינו אל תחזור. אבל תברך בבית כנסת, איך? אם הוא יחיד לו. עכשיו, לגבי ליל שבת, מי שכבר ידליק בבית, מה זה ידליק בבית? כל מי שבא בערב שבת, בעזרת השם, יום שישי הזה, כולם בבית. אז לכתחילה לברך להדליק, והמברך שלושתם יש לו על מי לסמוך. יש לו על מי לסמוך, כן? יש בזה מנהגים, לכן גם אין פה סבל. מקום מנהג, לא אמרים אין סבל. עכשיו נחזור רגע לענייננו. עכשיו, בבית כנסת, לברך להדליק נחנוכה. ומברך שלוש ברכות, יש לו על מי לסמוך. עכשיו, מה קורה? ליל שבת זה שתיים הפעם, נכון. אם היה חל, כן. אם היה חל, הכוונה, צודק. בליל שבת זה שתי ברכות. עכשיו, בבית כנסת, מה קורה בית כנסת שיש לו כמה חדרי תפילה? בוא נגיד, פה מתפללים, ובעזרה יש מניין, יש חדרים. נעזור עכשיו שטיבלך, שזה דוגמה שכולם יודעים. הרבה בתי כנסת היום, יש כמה חדרים. על זה מחלוקת גדולה מאוד. האם יברכו במרכזי רק? או בכל חדר וחדר שמתפללים? דעת מרן הרב עובדיה, כל חדר תפילה, יש לו דין בית כנסת נפרד, ומדליקים נר חנוכה עם ברכה. עכשיו, הדלקת נר חנוכה בבית כנסת, רבותיי, הוא שונה מהדלקה בבית. בבית כנסת, גם השמש אסור ליהנות ממנו. תזכרו את זה. סיגריה תדליק מהשמש בבית, לא מהבית כנסת. כי בית כנסת זה הדלקה אחרת לגמרי. בבית כנסת זמן ההדלקה לא כמו בבית חצי שעה. גמרתם ערבית, חבא את החנוכיה. חבא אותה. הלך החזן, טס לך, התחיל ערבית ולא הספיקו, ואז עושים את זה אחרי העמידה. מה נשאר לך? עוד שלוש דקות? אז שלוש דקות יהיה תדלוקה. רק תפוס את האנשים שלא ילכו. שיהיה פרסום בנס. מה קורה באותו חדר שיש כמה מניינים? עשו מניין בחמש, עשו מניין בשש, חמש ורבע, חמש וחצי, חיבו את החנוכיה, באו מניין הבא. וזה שטיבלך, ולמה הגיע לשטיבלך? תגיעו לכל הבתי כנסת. יש פה מניין בשעה חמש, יש פה מניין בזמן? יש פה מניין ערבית בזמן פה? רבי אפרים, רבי אברהם. יש פה מניין בזמן, ואחר כך תראו פה בשיעור, יש לך ערבית עוד פעם בתשע. זה כבר באותו בית כנסת, כבר כמה מניינים. יש לחקור האם זה דין בבית כנסת. הכנסת עצמו כבר קיים את המנהג, נגמר הסיפור. או באנשים. הרי באנשים לכאורה זה לא שייך לאנשים. הם בכלל לא... נכון שאנשים האלו לא עליהם פרסום של בית כנסת, כן? אבל לכל שכל המתפללים פה כבר יצאו בהדלקה, שזה דין של ערב שבת, כן? זה עוד עניין. אבל אם זה דין של בית כנסת או לא. אז שלחתי לך חכם עובדיה, הוא לא כתב על זה בספר. והוא השיב ככה הלכה למעשה. מדליקים בברכה אך ורק במניין הראשון. לדעת רבי עובדיה, מי שמברך פה בשעה תשע בשיעור, שידע שעושה ברכות לבטלה. איך? עד עכשיו מה שאמרתי, כל הרבנים הסכימו? כתוב פה להגיד ברמקול מה שואלים. כי אלו שמאזינים לא שואלים. הוא אומר, אחד הרבנים אמר לא ככה. אם עד מה שאמרתי עד עכשיו, כל הרבנים הסכימו, מצבי טוב. זה דרכה של תורה. אתה יודע, רבי רובין, אנחנו מזמן התחסנו בשיעורים אהוב, אין מה לעשות, זה לא, אי אפשר לנהל ככה שיעור. לא, אני רק אומר, אני אומר, אתה רוצה שאני אענה לך, אני לא רוצה להדליק את הגזרה, מספיק בעזרותיך. אמרו לכמה, אבל יש תשובה של חכם עובדיה. זה לא ככה. מה, בגלל שלא ישיב לכם ולשיב למישהו אחר, אז לא רוצה להבין מה קורה פה. זייף, תגידו זייף, תגידו, זייפו את התשובה. עלה מישהו באחד החמוצים, שמעו לי הקלטה. אומר, מה אומר? שמן זית למאכל, אומר, בזבוז כסף, בל תשחית שטויות. אמר לו, חכם עובדיה אמר, ככה אני שמעתי הקלטה, שמעו לי הקלטה. מה אומר לו? הרי אתה יודע שזה... כאילו, הוא מדבר אותו כאילו סירה, כאילו, מי הוא בכלל? אומר לו, מה פרוש שאתה יודע ש... כאילו, לא מבין, יש תשובה כתב יד. הוריד אותו מהקו. רוצה שיקבל. אני לא אשכח בחיי מרן. לא אשכח את זה לעולם. מי שעיד על המעשה הזה,
זה רבי יעקב ססון, כתב כמה ספרים על מרן, נכדו של מרן, ולא דיברתי איתו. אמרו לי את זה אנשים בתוך הבית, שהתשובה שלו יצאה בחייו, היו ארגזים של שמן זית בחווה דעת, הביאו למחירה, ואז מישהו תלה את התשובה בכניסה שהרב אומר למאכל. עד שהמכתב יצא, אמרו, אנחנו לא הולכים עם הרב עוד יחלו ורבי לישיב. לא צריך להוציא כסף. אז הרב תקוע עם ארגזים, מה עושים? הלך מישהו יפיץ שהמכתב מזויף. איך שמחתי? בחייו עוד. הלך רבי יעקב ססון, נכנס למרן, אמרו, תגיד לי, חוטה, שלח כבודו, ענה לו, אמרו לו, בית, אמר לך שהוא יזהב תשובות? הרב חי והוא ימציא תשובות? אני מבין, זה גרם נזק, לא התכוונו לזה, כן? אדם הביא ארגזים של שמן זית למאור, והרב עובדיה אומר למאכל, אז מה עושים, כאילו? משהו חדש, מה נעשה? בסדר. כדרכה של תורה רבי ראובן, אין מה לעשות. אין קשר. אין קשר. בית כנסת פה ממשו, יעשו הדלקה מניין שני בלי ברכה. מי שמברך מניין שני, שידע לקח על עצמו ברכות לבטלה, חד משמעית. וגם אם לא תקבל ותגיד ספק, ספק ברכות להקל. ותגיד, יגמל לך מישהו לא ככה, מספק לא יצאת, שתדע. אנשים אחים לגמרי, הבית כנסת הרי תראה, אנשים אחים כולם קיימו פרסום. אלא מה? רואים מפה שזה דין בבית כנסת. נר ישו ביתו, אז כל מי שפה כבר ידליק, כלומר אתה מדליק. וביתו יצאו, אלא מה? יש תקנה נוספת של בית כנסת. למה? יד גויים הייתה תקיפה ולא יכלו להדליק, כל מיני טעמים. בסדר. לא קשור לבית כנסת. לא, לא קשור בכלל. לא קשור, זה דין של בית כנסת. איך? לא, צריך שיתפללו שם. כן, כן, כן. כמו הרבה בתי כנסת בארץ, שכל השנה סגורים, חוץ משבת, ובחנוכה אנשים באים מוקדם, הם פותחים. כן? זה מקום של תפילה. ולדעת חכם עובדיה יותר מזה. כל כינוס של מסיבה, אפשר להדליק נר חנוכה עם ברכה, וטוב שיעשו ערבית. קשה להם מישהו היום, אברך. שאלתי אותו איזה שכונה, עניין אותי, שכונת קריאת מנחם בירושלים. השכנים לא דתיים, בניין גדול מלא כניסות, פרסמו הוועד, הולך להיות, רבותיי, חלוקה לילדים, סופגניות, מסיבה בכניסה לבניין ביום פלוני, ובערב, ואמרו לאברך הזה, אתה הרב של הבניין, אתה מוזמן, הראשון לציון של הבניין, אתה מוזמן להדליק את הנר חנוכה. הוא אומר לי, מה עושים? אמרתי לו, תראה, לא מדליקים ברחובות. אז הוא אומר לי, אולי אני יגיד, ברוך אתה השם, בלי שם השם וזה, הזכיר לי את הסיפור עם החופה שהייתה לי. אמרתי לו, תשמע, זה אמן יתומה. אמר לי, ואם אני אגיד להם, רבותיי, שזו הברכה הזאת לא נכונה, ואתם אומרים אמן, על ברכה לא נכונה, אתם מתכוונים. אמרתי לו, אתה דבר פעם חילונים, ואתה תן להם שיעור מה זה ברכה לא נכונה? לא הבנתי. בסוף אמרתי לו, תראה, הכניסה לבניין, יש הרבה פוסקים הורים שם, מקום הדלקה של האנשים שם. אצל אשכנזים, תראו בכל ירושלים, בכל מקום, כניסות לבניין מפוצצות בחנוכיות. זה הפתח הבית. אז קודם כל יש לך פה שכנים, בפרט אם יש אשכנזים, והם לא מדליקים, אז הנה הדלקה בבניין. בנוסף, יש פה מסיבה, נכון? אתם עושים מסיבה, דברי תורה, ותשתדל, תשתדל לעשות ערבית, ולא הלך, רק מה תישאר חצי שעה עם הדלקה, ותברך על החנוכיה. גם מקום מתוחם. מה זה מתוחם? ברחובה של העיר לא אומרים את זה. חכם עובדיה, הוא חלק על הרב אלישיב, שלא צריך תקרא. רב אלישיב נוקט שהדלקת חנוכה בכותל אסור לברך, ברכה לבטלה. למה? אין תקרה. אז איפה תדליקו, אומר רב אלישיב? בתוך המנהרה. מנהרת, איפה הכותל יש את המנהרה? שם יש תקרה. חכם עובדיה אומר, מה פתאום? מי צריך תקרה? המקום מגודר, זה שטח מוגדר, בית כנסת מספר אחד זה הכותל, אפשר להדליק עם ברכה. בסדר. דעות לפה ולשם. למעשה הדלקה 100 פלאק תפסה. זה תלוי במנהג. זה תלוי במנהג. יש דעות, לא פשוט הדבר. לא פשוט. יש רבנו עבדאללה סומך, כן.
הוא שואל, הוא גר בגבעת וושינגטון. הנה, כבוד ראש המועצה פה. ברוך הבא. זה ראש המועצה. ושם ידוע, כולם שם אנשים לוחמים, השם ישמור אותם כולם. והרבה נשים שם נמצאות בבית לבד. אז בבית, הם חייבות לדלק נר חנוכה. אבל רוצים לשמח אותם, אז הם מארגנים להם מסיבה שהיא אווירה של חנוכה, ומדליקים להם נרות חנוכה. עם הילדים. לרקוד איתם וכו'. איפה עושים את זה? בבית כנסת, במתנס? במקלט, יפה. אז מה, זה מסיבה. מסיבה כזאת, עדיף אם אפשר תעשו ערבית. וגם אם לא, אפשר לעשות שמה, באים הרבה. יפה. עם גברים, עם ילדים, עם נשים. זה רק לנשים. תעשו הדלקה בלי ברכה. הכי טוב. איך? איך? אני אגיד לך, בלשום הפוסקים שנשים מצטרפות לפרסום, אבל אם רק נשים, רק נשים זה לא פשוט. לא, הוא אמר שזה רק נשים. תביאו שישה גברים, הכי טוב, שישה גברים תביא, מצוין, כן. זה משהו אחר שם. משהו אחר. איך? אין לה חיוב שתמנה שליח. בבית שלה היא חייבת. פה אין חובה. שיש מסיבה במקום, אני לא אמרתי חובה להדליק. אם היה חובה, אתה צודק, תעשה שליח. אין חובה. זה מחלוקת גדולה מאוד. אלו שמדליקים בחובה של רבותיי, מקומות עבודה, קופת חולים, סופרים, כל זה ברכות לבטלה, שיהיה ברור. נכון, רוצים שיהיה אווירה, הכל טוב ויפה. ויש כללים מה זה פרסום הנס. הייתי במוסיוף, מדליק חנוכה, אומר לי, אני רוצה לשים אותה צמוד אליך, כדי שבמצלמה יראו את החנוכיה. יש צופים בשידור חי. בקרוב, בבן זכאי, גם יש שידור חי. ככה כנראה אתמול הייתה ישיבת קבינט. אנשי המושבים, בזאת השם, יתקדמו ויהיה פה שידור חי. ואז יש שאלה בחנוכה, לשים פה חנוכיה. נשים אותה פה, נשים אותה שם. אז אני אמרתי לו שיש מר המשיק שאומר לשים את זה בימין ארון קודש. אומר לי, אבל יש, תראה מצלמה, כמה צופים? אמרתי לו, תראה, צופים בווידאו, אין בזה שום פרסום. אווירת חג. זה כמו ששם אני אשים עכשיו $10,000 בטלוויזיה, ובקש מהדורה המרכזית, תשימו תמונה של חנוכיה בפינה במסך. אולי זה אווירה של חג. פרסום, רבותיי, יש כללים לפרסום. רבותינו קבעו מה זה פרסום. כמו שאמרו, חנוכיה ממנורה הכי גדולה, שכל העיר תראה את זה. עם פרוג'קטורים, משהו מדהים. הכל טוב ויפה. גם הודעות רחוב שרבותיי, לכתוב חנוכה, היום חנוכה, זה משהו נחמד ואווירה, אבל דין פרסום הנס, רבותינו קבעו כללים. מה הם? הדלקה שרואים את ההדלקה. מה זה רואים את ההדלקה? רואים הדלקה אמיתית, עם פתילה, עם חומר בערה, עם כל הכללים. ולכן אסור להדליק נר חנוכה חשמלי. בשוני מנר שבת. נר שבת חוטלת, כן. זה, אתה לא יכול. יש חיילים, רב אורבך חיכה להם עם ברכה, עם פנס וכו', אבל דת חמובדיה ורבים, שזה בעיה. למה? אין פה צורה, אחד הטעמים, אין פה צורה של הפרסום. מה שיש פה רעש והכל, יש כללים באיזה תנאים הפרסום יעשה, על פי ההלכה. לא רלוונטי מה שאתה עושה רעש, וקיבלת מיקרופון, אתה צועק רבותיי, חנוכה שמח והכל טוב ויפה. הכל טוב ויפה. היה לפני שנתיים שאלה יפה, כתבנו את זה בספר. היה אזכרה באיזה בית כנסת, בערב חג החנוכה, וגמרו תפילת מנחה, הגישו ברכות, והביאו סופגניות. בא איזה קרוב משפחה אחת ככה, אתם יודעים ש... לא יודע. זה שאומר במקום מוקצה מוצקה, אמר, מה? סופגניות? אמרו לו, היום חנוכה. לקחת לסופגניה, ואמר, ברוך אתה השם, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמיתי. אבל הוא אומר, מה את ברכת? הוא אומר לו, אתה לא רגיע סופגניות. חג. אם הוא יכול לברך חנוכה, בהדלקת נר חנוכה או לא. אם הברכה הייתה על מהות החג, לעניות דעתי שלא יברך. אם הוא ברך על הסופגניה, זה סתם המרצות. מה היא גודלת בעצים, זה פרי פעם אחת לשנה. ודאי שזה ברכה לבטלה ואין מה לדבר. אבל אם ברך על המהות של החג,
היה עוד שאלה מעניינת. לפני שנים, אני לא אגיד כמה, שלא יגידו הראש העיר הוא כזה כוכב. בסדר, עיר קרובה לטבריה. הרבה ערים שם. קיצור, ראש העיר פרסם מסיבת חנוכה וזה וזה. עמד הרעה הזה. פתח יומן. לא יומן איזה, כמה אפשר להיות איזה רחוק. כאילו, לקרוא יומן. פתח יומן וראה שהלוז מלא. אז אמר, אתה יודע מה? נעשה את זה ביום האחרון. עכשיו, מה זה יום האחרון של חנוכה? איך? נגיד, יפה מאוד, אם כתוב יום חמישי, אז הוא הלך סגר מסיבת חנוכה, יום חמישי בשמונה בערב. אתה יודע, כל העיר מודעות, הזמנות. הזמין אחד מרבני הקהילות שם, אומר לו, כבודו מוזמן להדלקה. זה התקשר אליי, אומר, תגיד לי, מה עושים? קשה לה לשכת ראשי, אומר, תגיד לי, מה קורה איתך? הוא לא התבלבלתי, מה אני אעשה עכשיו? פרסמנו כבר, סגרנו הכל, תזמורת, כל ההפקה, וכל האנשי העיר יבואו, יהיה מסיבה גדולה, ורוצה שתדליק לחנוכה, מה עושים? מה עושים? איך? לא, השאלה אם מותר להדליק בכלל. בל תוסיף, בדרבנן. אז למעשה, איך? בל תוסיף. אדם שיוסיף על ארבע פרשיות, יש בל תוסיף בדרבנן. אבל אני אגיד לכם, בפשטות, כיוון שיש הפסק, הבל תוסיף הוא בא כשהוא סמוך למצווה. נר חנוכה בפשטות הוא מסתיים לפנות בוקר. וממילא ביום זה לא נר חנוכה, ועד מוצאי, אז זה כבר לא סמוך. זה חלק מהצירופים שאני כתבתי, ואמרתי לו, לך תדליק, אבל אל תברך. אל תברך נר חנוכה, וזהו, ככה יעשו את המסיבה ונגמר. זה הזכיר לי שמרן עובדיה פעם קיבל טלפון בחג. היה אחד פה שעשה הרבה צרות, שלא ייזכר לטוב, אריק שרון. היה הביא את זה, היה נראה לי קלינטון, אחד מהם, הביא אותם, זה היה במלון קינג דויד. חנוכה, ליד כולם, ככה תדליק נר חנוכה. הוא עולה, אומר לו באנגלית, מה אומרים? מה, תותי להם, אז יום הולדת, מה אומרים? הלך, אמר, תביאו לו את הברכות. הביאו לו. אז הוא אומר, לפני כן שואל אותו, רגע, מותר לי לברך? הדפוק הזה, מה אומר לו? הכל בסדר, הכל בסדר. אבא שלו הלכה. תבין, גם כך אכפת להם ממה הלכה בכלל. הוא לא, זה בסדר. אומר לו, לא, אני רוצה רבאי. אז לא היו רפורמים כנראה. אז זה התקשו לחם עובדיה. ומה עושים איתו? אומרים, אתם מטומטמים? מה, זה אסור. אז ידליק בלי ברכה. הרב, אין מצור, בכל זאת אין איזה משהו, אין איזה משהו. תראה, גוי שואל מה הלכה. גוי שואל מה הלכה. הלאה, ממשיכים. מה קורה מוצאי שבת? מוצאי שבת, בוא נגיד הלכה למעשה, מה שאני אומר לכם זה הכל מחלוקת. רבי ראובן, יש בכל דבר מחלוקת. יש פוסקים שאומרים גם מי שמקפיד רבנו תם, לא יקפיד רבנו תם השבת. למה? אומר רבנו תם לחומרה, מה אתה מסתבך עם נר חנוכה? מספיק אנחנו באיחור, צריך להדליק בצאת הכוכבים. אז מה אתה עכשיו מחמיר לי רבנו תם? מחמירים רבנו תם שזה חומרה נקייה. אם על חשבון משהו אחר, אל תעשה חומרות. איך? רגיל להחמיר, אבל השבת, אם אתה מחמיר, אתה מעכב את ההדלקה. אתה מדליק בזמן. הצאת הכוכבים אני לא יכול. למה? כי שבת. אתם יודעים כמה לטעים אני רואה וחסידים? מוצאי שבת חנוכה, אנחנו בדרך לערבית, הם חזרו מערבית רבותיי. כדי להיות הכי צמודים, הכי מהר שאפשר להדליק. החם עובדיה פוסק, מי שמקפיד רבנו תם, ימתין עד רבנו תם. זה דאורייתא, הדלקת האש. לבקש ממישהו אחר שידליק, אחד מבני הבית, אז תלוי, אם אתה רבנו תם לוקח אותו לחומרה, אז הוא לא מחמיר, אז אני יכול לבקש ממנו. אבל אם אתה לוקח רבנו תם מעיקר הדין, לא אנחנו, כן? רבנו תם זה, יש חסידויות, צאן, סאטמר, הם לוקחים מעיקר הדין, אז מעיקר הדין זה חילול שבת, איך אתה אומר ליהודי חילול שבת? הוא אומר לך, אני לא מקפיד? זה כמו אחד שאומר לך, אני לא מקפיד לשמור שבת, מותר להגיד לו לעשות מלאכה? אסור. הייתם שבת באירוח, הרחתם אנשים השבת. מי ירוץ מוצאי שבת? אין לשבת, לאכול איזה ספינג', אתה יודע,
סעודה מלווה מלכה, סעודה רביעית, יושבים. אבל יש עוד נסיעה, 3 שעות עד שהגיע הביתה. גם פה מדי מחלוקת לא יצאנו, לספרדים הלכה למעשה. יש בו פוסקים אשכנזים, דעה מעניינת מאוד. רב שטרנבוך, אם אני לא טועה, אומר, עד 10. 10, לא הבנתי, איך שלא יהיה, כנראה הוא לוקח זמן שיש רגל בשוק עוד. אבל דעת חם עובדיה, אתה לא יוצא ולא יכול לצאת בהדלקה של ההורים שלך או מערך מוצאי שבת, שתחזור הביתה גם ב-2 בלילה, שם תדליק נר חנוכה. ואם אתה יחיד או בת, כולם רדומים, כל ילדים רדומים וגם אשתך רדומה. ילדים הרמת ישר למיטות, אשתך אתה לא יכול להרים. אז היא תורה, בחזת הביתה, חלי שונה, עזוב, אני עייפה. אתה מוצא את עצמך לבד. הלכה למעשה, גם ביחיד. הרבה פוסקים אומרים לו, לפחות 2 שיהיו איתו, שיהיה פרסום, למי אתה מדליק? לאוויר? איך? אבל בזמן של הדלקה. אבל בשעה כזאת, בזה גם כן יעשה ככה. עכשיו, יש לנו פה עוד איזה כמה דברים, מה שננסה להיזכר. כן. בדניק, חבדניק ישאל את הרב שלו. אני לא מורה לאנשים שלא שואלים אותי. מי ששואל אותי, ברכה לבטלה. מי שמדליק ברחובות וכל זה, ברכה לבטלה. את תגיד לי, אבל הוא, הרב שלו מורה לו, שעשה מה שאומר לו. חג סוכות גם, לא ישנים בסוכה. זה מה שהרב שלהם אומר, שיעשו. אנחנו, אתה לא יכול, אתה היום, אני היום חבדניק, מחר אני חמאסניק, מה אני שסניק, זה לא הולך ככה. תחליט מה אתה. אתה לא יכול בסוכות, אני חבדניק. כן, מגיע לזה, וזה, מה, חביבי. זה לא הולך ככה. תחליט מה אתה. אם אתה הולך לפי קו הפסיקה של הפוסקים הספרדים, הדלקה הזאת רבותיי ברכה לבטלה, נקודה. כל ברחובה של עיר וכל הסיפורים, אתה רוצה, תגיד לו שיקח את זה, ידליק בלי ברכה. אבל לברך, אל תברך. ברכות לבטלה רבותיי, זה איסור דאורייתא, זה לא משחק בכלל. תראו כמה הלכות וכמה ספקות וכמה סיפורים על כל הלכה וכל ברכה. אז אי אפשר ככה להעביר את זה. אבל... הוא שואל שאלה יפה, בא להדליק את החנוכיה, גמר את הברכות, התחילה הזעקה. כן. יש לך, לא, השאלה מה מרחק? אם זה מרחק של כמובן קצר, חד משמעית, תעזוב את הכל ותלך, עזוב את ההדלקה הזאת. אין מה לעשות. סכנה. עשה חדת, חוזר ומברך. 10 דקות אתה שם, אתה מעובר, נגמר הסיפור, איפה הוא זה? אבל אם יש לך זמן, או, קטע חנוכיה איתך אם אתה יכול, או יש עוד רעיון, איך? אני אגיד לך, יש צדדים גדולים בהלכה שאפשר להוזיז חנוכיה ממקום למקום במקום החיוב שלה. זאת אומרת שעדיין במקום של פרסום אפשר להעביר. אני השתמשתי בזה, בבית סוהר, לא עליכם, לא עלינו, יש מושג אסיר שנמצא ב... לא, בא לי השם שנייה. לא, הפרדות. צינוק זה משהו אחר. מה זה הפרדות? הוא עכשיו בעונש שבוע, יומיים שלושה, יושב בחדר, לא יוצא. אבל כידוע שבתי סוהר במדינת ישראל הם בתחרות עם רשת פטל, וכל אחד שרוצה מסאז' באותו רגע בא מישהו עושה לו. אתה תחכה בתור שבועיים, אין לך טוב, בצוהר, רופא צמוד, פיתות, ומה שאתה רוצה יש לך. וגם הדתיים יש להם שירות. מה השירות? כל נושא דת שהוא צריך, צריך לתת לו, לספק לו. אז הוא צריך סוכה, הוא צריך לולב, הוא צריך זה. בא הסיר, הוא צריך חנוכה. אז מה תעשי איתו? מה, יבטלו את ההפרדות בחנוכה כי הוא צריך לקנה חנוכה? אז רב של איילון אמר לי, מה עושים? נותן לו פתרון פשוט. תביא עגלה עם גלגלים, ואתה תגיע לדלת של ההפרדות, וכל אסיר יברך וידליק את החנוכיה, הוא גמר, אמר לו, שלום, תבוא לדלת הבאה. מילית את כל העגלה בחנוכיות, שים אותה במרכז של הלובי של כולם, ובזה הסתיים הסיפור. בירך, ואני מזיז את החנוכיה. כל זה במקום שעדיין בתוך 20 אמה, שראוי, במקום צורך. אז, אבל בסיפור שלנו, מה תיקח אותה? מה תעזור תיקח אותה? אז תלך, ואחרי זה תחזור מקסימום. ואם יש לך זמן של 3 דקות, תדליק נר אחד לפחות. נר אחד לפחות.
לא חיבה שום דבר, מה פתאום? כי יש כמה אסירים. שמים את הכל בעגלה, ויש עגלה מלאה חנוכיות, עם כל אחד מרחק ביניהם, שיהיה ניכר חנוכיה, ושם אותה בשטח הזה, וכולם קיימו ויצאו בזה. היום היו שאלות הכי מוזרות ומעניינות היום. כן, מה אומר? שואל, מה ההבדל בין בית מלון לבית סוהר? קודם כל, אין הבדל, כמעט. עכשיו, להלכה יש הבדל. מה ההבדל? אם היה מסכימים לו להדליק בחדר, במלון שלו, באיילון, כן? אז אתה צודק. אבל הם לא רוצים שיהיה אש, שלא ישרוף את עצמו. אז מה נשאר? מה שייך לזכות אותו? יש לו, הוא רוצה להדליק חנוכיה. נכון, אתה צודק, באגפים כולם, אחד מדליק לכולם. אבל הוא רוצה להדליק, אומר לא, אני רוצה להדליק, אני פה בחדר, תן לי להדליק. או יהודי באגף שכולם ערבים. יש בקושי כמה ידים, הייתי בכמה אגפים כאלו. אתה מגיע לשם, אתה רואה כולם ערבים מחבלים, ואתה רואה שתיים, שלוש, שלושה, שלושה יהודים. ויש להם שאלות, לא סתם. הוא אומר, המחבל הזה בשבת, אוהב אותו, אומר לו, אני יודע שאתה זה, עשיתי לי קפה, נשאר מים בקומקום, תיקח. צריך לעשות קפה בשבת, אומר, רואה זה. אמרתי, הלכה אסור, מה פתאום? שמה ירבה בשבילו. יש להם שאלות מעניינות. למה? היו מה עושים האסירים? הגוי הלך, חיתח את הקומקום, גמר להכין את הקפה, זה מסכן, הולך מה שנשאר עושה. הגוי ראה את זה, אמר ככה, משבוע הבא אני מלא עוד יותר מים, שגם יהיה לך. זה בעיה. ושם יש שאלה, אין לו, לא, אין לך חנוכה. מי הדתי הזה עכשיו בהפרדה, מה תעשה איתו? צדיק נר חנוכה. אז זה הפתרון, אין מה נוסחר, זה הפתרון. אמרנו בעבר, אברך לפני שבועיים שלושה בא, העיר את תשומת ליבי, עדיין זה בבירור, עומס אני לא מספיק, השבת גם בא אליי אחרי השיעור, מנו, מה עם השאלה שאלתי? יותר טוב שאתה מזכיר לי את השאלה, זה כבר טוב. יש היום, זה התחיל מהסופגניה, והוא פיתח את זה למשהו מעניין. היום מוכרים כל מיני פיתות ופרנות, שמוכרים עליהם שמן, זעתר, כל מיני נוזלים, נכון או לא? אז הוא מאיר, יש לבדוק, אם כל הנוזלים האלו עברו בישול או לא? אם לא, אי אפשר לחמם את זה על פלטה. שאנחנו פרסמנו שסופגניה, היום יש חשש גדול וסביר, גם מאפיות ענקיות בדקנו, שמוסיפים מים מהברז. ומים מהברז בסופגניה זה לא עבר בישול, בתוך הריבה. ואתה שם את זה על הפלטה, אתה מבשל מים שהם לא מבושלים. ואין לומר, פסיק רשא, שהוא לא מתכוון, מה זה פסיק רשא? זה מעשה גמור, איזה פסיק רשא? הוא בא לחמם סופגניה עם תחולתה. עם תחולתה. וגם אם לא יגיע להצולד את הכלל בשולחן ארוך, אסור לשים דבר לשנייה, שמה ישכח. גם בלוע, זה רק דבר, אני אשאל אותך שאלה, אני רוצה להוסיף בחמין, אפילו תימנים, בואו נלך על הכי קיצוני. תימנים רמב״ם. אני רוצה לקחת מים מהברז, ולשפוך על החמין, להבליע אותו בתוך החיטה. אין טיפה לא תראה, מותר לשים בשבת על הפלטה? בשל, גם פה אותו דבר. עכשיו באו תמיד הרחמים, באמת, בידידות אני אומר את זה. הגאון רבי משה פרזיס. לפעמים הוא בא לפה, נכון? מגיע לפה. אז היה לי טוב ויכוחים שלמים על זה, הוציא קונטרס שלם רק על הסופגניה. והוא ממש התיר את הדבר. והלך גם על מהלך של פסיק רשא ועוד, ואני אמרתי, זה לא פסיק רשא. פסיק רשא, אני לוקח מרים את זה, מתכוון להרים את זה, וממילא הכפתור פה נדלק. זה פסיק רשא. אבל בסופגניה, זה לא שבאתי לחיים סופגניה, וממילא הריבה. אתה בא עושה מלאכה גמורה של חימום סופגניה עם תחולתה. זה לא פסיק רשא, זה מעשה גמור. משגיח לא יעזור. משגיח בדבר שלא יגיע לצולדת בו, לדעת חכם עובדיה. אל תגיד לי עכשיו, זה כתב וזה כתב, חלקם כותבים הפוך, ומביאים את המקור של רבי עובדיה, ופותחים רואים הפוך, ועוד צועקים לך בשיעור, פלוני אומר הפוך. הייתי בחדרה בשיעור על ההלכה הזאת, אחד שיגע אותי, כל שבוע פלוני כותב לו ככה, לא ככה. כל פעם אני אומר לו כל פעם, תגיד לו שאמרתי הפוך ממנו. יום אחד הדליק לי את העצבים, תפשנה לקחה שיעור. אמרתי לו, תקשיב, לך תביא את החוברת. לא משנה איזה, לא יגיד. הלך יביא, קורא לכולם. מותר להשים בשבת משהו עם שומר שלא ירתח. מה שאמרת. מה המקור שלו? סוגריים, חזון עובדיה, חלק, זה עמוד זה.
אמרתי לו, בוא נראה אם כתוב ככה. תביא את החזון עובדיה. פותחים חזון עובדיה. כותב הרב, הוא מצרף כמה צירופים וכמה תנאים, וכל זה אך ורק לזקן, חולה או קטן. למה את זה דילגת, כבודו? אתם שולטים על רבי עובדיה? לא הבנתי. לא, תגנוב. אין יותר. לקטן, זקן, חולה, מרק, אתה יודע, חלב קר מאוד, כל הדברים האלו בשב, חורף עכשיו, מרק להביא לילד, אתה רוצה לשבור את הקור? מותר, לא על אש, על פלטה חשמלית, זה צירוף שני כי זה חשמל, ושומר, וקטן, זקן או חולה. זהו יתיר. לכן סופגניה לא רלוונטי. בסדר, השם יזכנו רבותיי, שנזכה בעזרת השם, שיושפע עלינו אור נרות החנוכה, ונזכיר שוב את ידידנו ראש המוסדות, רבי יוסף רומנו, שמשלח רפואה שלמה לאשתו. תדעו לכם שהוא לא בא לשיעור, מרגיש ממש יותר גרוע מבית סוהר. התקשר אליי בדרך בכאב לב. אבל בעזרת השם ישמע גם את הפתיח וגם את החתימה, אני מבקש לא למחוק את זה. שמעתם? לא לגוע בזה זה. השם יאריך ימיו טוב שותף ונעימים, שיהיה לכולם חנוכה שמח, וברכה מעשה אתכם, אמן ואמן. אבי חיים והקשיא אומר, רצה קדוש ברזקות ישראל, לפיכר יבא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר, יתגדל ויתקדש, שמהר הבא. בעל מה דברה כרותם ומרותם עצמה פורקני וקריב משיחי, בחייכון ובכל מה דרכו בית ישראל, בעגלה וזמן קריב ימרו.